מפגן? למה? אתה יכול עוד קצת? אתה עדיין לא עייף. להביא לי את הכדור? כדור. כדור. אז עזוב אותו עכשיו, עזוב, עזוב, עזוב. עזוב, יופי, כל הכדור. עכשיו, ארצה. ארצה. ארצה, יפה. עזוב, עזוב, עזוב. עזוב, עזוב, עזוב. ארצה, רב, ארצה. רד, ארצה, ארצה רד, רד, ארצה, ארצה רד, ארצה, ארצה, ארצה שתהיה בארצה, ארצה, ארצה שתהיה בארצה רד, ארצה, תודה. אני רוצה לעשות ריכוז בטח, כי זה לא פשוט, אתם בכלל לא רואים אותך.